דבר אדוני אשר היה אל יואל בן פתואל. שמעו זאת הזקנים, והאזינו כל יושבי הארץ, ההייתה זאת בימיכם ואם בימי אבותיכם, עליה לבניכם ספרו, ובניכם לבניהם, ובניהם לדור אחר. יתר הגזם אכל הארבה, ויתר הארבה אכל הילק, ויתר הילק אכל החסיל. הקיצו שיכורים, ובכו והלילו כל שותי יין, על עסיס כי נכרת מפיכם. כי גוי עלה על ארצי, עצום ואין מספר, שיניו שיני אריה ומטלעות לבילו. שם גפני לשמה ותאנתי לקצפה, חשוף חשפה והשליך הלבינו שריגיה. אלי כבתולה חגורת שק על בעל נעוריה, הוכרת מנחה ונסך מבית אדוני, אבלו הכהנים משרתי אדוני, שודת שדה, אבלה אדמה, כי שודת דגן, הוביש תירוש, אומלל יצהר. הובישו איכרים, הלילו קורמים, על חיטה ועל שעורה, כי אבד כציר שדה. הגפן הובישה, והתאנה אומללה, רימון, גם תמר ותפוח, כל עצי השדה יבשו, כי הוביש ששון מן בני אדם. חיגרו וספדו הכהנים, הלילו משרתי מזבח, בואו לינו בשקים משרתי אלוהי, כי נמנע מבית אלוהיכם מנחה ונאסך. קדשו צום, קראו עצרה, אספו זקנים, כל יושבי הארץ, בית אדוני אלוהיכם, וזעקו אל אדוני. אהה ליום, כי קרוב יום אדוני, וכשוד משדי יבוא. הלא נגד עינינו אוכל נחרט, מבית אלוהינו שמחה וגיל, עבשו פרודות תחת מגרפותיהם, נשמו אוצרות, נהרסו ממגורות, כי הוביש דגן. מה נאנחה והמה, נבוכו עדרי בקר, כי אין מרעה להם, גם עדרי הצאן נאשמו. אליך אדוני אקרא, כי אש אכלה נאות מדבר, ולהבה ליהתה כל עצי השדה. גם בהמות שדה תערוג אליך, כי יבשו אפי כמים, ואש אכלה נאות המדבר.